אני מקדם דרך, ונכון שיש לה מתנגדים, אבל יש לה גם המון תומכים. באופן טבעי, הדרך של ההתנגדות יוצרת הרבה יותר רעש ועניין תקשורתי, כי קיצוניות קל מאוד לשווק, ומתינות הרבה יותר קשה לשווק. אבל בסוף יש ציבור עצום של רבנים, של בתי מדרש, שתומכים בדרך שלי, ואני רוצה להגיד לך משהו, מה שעובר עכשיו על הציבור של הציונות הדתית, זה פשוט כואב הלב. אנחנו, במקום לקחת מהעולם החרדי את הדברים הנפלאים שיש בהם, אנחנו לוקחים את כל הגועל נפש שיש שם, ועכשיו מתחילים לצאת פשקבילים. אני היום בבוקר ראיתי פשקבילים שעומדים לצאת נגד רבנים מסוימים במגזר הסרוג. פשוט נורא והיום בעיניי, זה דבר נורא והיום, שישבו שם רבנים מהציונות הדתית, ושמעו את הראשון לציון, שיש לי המון כבוד לתורתו, מעליב, פשוט מעליב, רבנים גדולים בציונות הדתית, ואין פוצה פה ומצפצף נגד הדבר הזה, וזה פשוט מזעזע. עכשיו, את מי הם משמיצים? הרי בסוף, את חוק הגיור שלי, אני אומר את זה פה לקהל, תדעו לכם, חוק הגיור שאני הולך להעביר, אנחנו כותבים אותו יד ביד עם הרב דרוקמן. אם אחר כך תרצי להעמיק בעמדה של הרב דרוקמן כלפי החוק הזה, נעמיק. אבל החוק הזה נכתב עם הרב דרוקמן. אז הרבנים הקטנים שמבלבלים לי את המוח. אתה רוצה אולי באמת להסביר, רגע. רגע, שנייה. מי זה הרבנים הקטנים שמבלבלים לי את המוח? ראש ישיבת הר הציון, ראש ישיבת עותניאל, ראש ישיבת אור הציון, הרב דרוקמן, זקן רבני הציונות הדתית, הרב אליעזר מלמד, ראש ישיבת הר ברכה, הרב יובל שרלו, ראש ישיבת אור הציון. מי זה הרבנים הקטנים שמבלבלים לי את המוח? המגמות ההקצנה הדתית בציונות הדתית גורמות לדברים נוראים בעם ישראל. יכול להיות שהיום באמת סמוטריץ' מייצג קו מאוד מסוים בתוך המגזר הסרוג, ואני כנראה מייצג קו אחר במגזר הסרוג. אני די משוכנע שבתוך המגזר הסרוג אני מייצג ציבור יותר גדול של אנשים. את יודעת, גם באופן ההתנהגות, את יודעת, בצלאל, אם הוא היה רואה אותי פה, הוא לא היה אומר לי שלום. זאת התנהגות? ככה אנחנו מתנהגים, זה מה שעל זה חונכנו? ככה חונכנו להתנהג אחד כלפי השני? אני בוחר להתנהג אחרת. הבדלים מהותיים, הן פוליטיים והן בתורניים, זה בסדר גמור. וטוב שיש כאלה הבדלים, זה מעשיר את השיח, זה מרחיב את האפשרויות, אבל צריכים לדעת איך מנהלים את השיח הזה. ואם הגענו לסיטואציה שבה יושבים עשרות רבנים, ושומעים את הרב הראשי לישראל מעליב ראשי ישיבות ורבני ערים מהציבור שלנו, ולא אומרים ולא מוחים בידו, הגענו למצב גרוע מאוד. ואם בשבת הקרובה הולכים לצאת פשקבילים נגד ראש ישיבה ואחד מגדולי הפוסקים של הציונות הדתית, אז אנחנו נמצאים במצב חמור מאוד, ואסור לנו להגיע למצב הזה.